ברוכים הבאים לכולם. אנחנו פה במרכז חיבה, יושב ראש והמייסד של המקום, הרב אליהו גבאי, מנהל התוכניות, זאב ברק גולן. שמי יוסי, אני המנכ"ל של המקום, ואנחנו שמחים לארח את הערב הזה. ובפועל יצא משהו מאוד מיוחד, שאנחנו בשני הקומות מארחים ערבים כדי לגלות אנשים מסתורים. למעלה התחלנו ב6:30, מסע בעקבות מר שושני, שהיה אחד מתלמידיו של פרופסור מניטו. איפה זה? הלאה, כבר פקוק ולא ניתן יהיה להיכנס. ופה למטה אנחנו גם כן עוסקים בגילוי של אדם מסתורי, שזאב גולן הקדיש הרבה מחייו כדי לחקור אודותיו. ואנחנו כאן במרכז חיבה מאוד מאוד שמחים לארח את הערב הזה, כיוון שהזיקה שלנו גם כן ליהודי ספרד, וכל המסתורים והגילויים שאנחנו מנסים לגלות סביב היהודים בתקופת האינקוויזיציה. אני אוהב לצטט את הפירוש של רבי אברהם צבא, שחי בפורטוגל, וכשהיו הגזרות שכל מי שימצא בביתו סמנים יהודיים יובל לגזרת מוות, אז הוא הלך עם שני יהודים חברים שלו לאיזה מחוץ לעיר, מתחת עץ האלון, חפר וקבר את הספרים, קרא לאלון הזה אלון בחוט, לומר הנה זה כמו אותו עץ אלון שנקברה דבורה המניקה של יצחק, ואמר כאן אני בעזרת השם יחזור בעתיד, זה הסימן ואני אגלה. ועם הזמן הוא הבין שלחזור לפורטוגל הוא לא יוכל לחזור, והוא המשיך, וכשהוא הגיע למרוקו הוא מתוך הזיכרון כתב את הספר. כל הגילויים שאנחנו שומעים בהרבה מנהגים, אתם מבקרים בהרבה מקומות באירופה ורואים יהודים עד היום, נרות של הדלקת נרות שבת, מדליקים בתוך כד. ככה ההורים שלי נהגו, הם לא מצליחים לזה לגלגל אחורה ולמצוא את הסיבה. פחדו שהנציגים של הנצרות יראו שהם מדליקים נרות שבת, הדליקו ודליקו בתוך כד. למרות שהם מצליחים להגיד להם עכשיו, אין צורך, עדיין מצליחים. אני מכיר יהודים עד עכשיו, ב9 באב אחרי הצהריים בוחשים בסיר, או אפילו כיפור, אמנם לא על האש ודולק, אבל בוחשים, ואתה אומר להם כבר אין צורך, אנחנו כבר לא בתקופת הגזרות, אבל כדי שנציגי הנצרות מבחוץ לא יראו ויחשבו שמה הם צמים, אז הם עד היום ממשיכים גם כן במנהג הזה. אז כשפנה אלינו זאב גולן, שהקדיש לא מעט מחייו סביב גילויים על רב שלמה מורכו, שבעינינו גם מהווה מודל ליהודי שעבר את כל התקופה והמשיך בכל זאת לשאת את נס הגאולה ואיך להקים צבא יהודי וההתגלגלות שלו מפורטוגל עד שהגיע לסלוניקי, שבסלוניקי אנחנו גם פה קיימנו כמה ערבים בנושא יהדות סלוניקי. אישית בקיץ האחרון ביקרתי שם לראות את העושר של בתי הכנסת שהיו בסלוניקי, כמעט 40 בתי כנסת, רובם הגדול מקהילות שהתגלגלו מיהודי ספרד, הנושא פורטוגל והנושא ספרד, ולראות איך הוא שם התחבר לקיסר וניסה להקים את הצבא היהודי כחלק מתהליך הגאולה. אז עבורנו זו הרפתקה ממש מרתקת, ואנחנו שמחים שזאב, הבת שלו אליזה, את התלמידה שלי, הגיעה רק לפני רבע שעה משדה התעופה, אז אנחנו שמחים שהצטרפה אלינו. בבקשה, זאב. אנחנו זכינו להשתתף באירוע היסטורי, שזה פעם ראשונה אחרי 500 שנה שמישהו עורך אזכרה פומבית לרבי שלמה מולכו. מכיוון שאני מניח שרובנו, גם אני לפני כמה שנים, אנחנו הכרנו את השם, הכרנו, יש רחוב בירושלים על שמו, אבל אנחנו לא יודעים בדיוק את הפרטים של חייו, אז אנחנו נתחיל את הערב עם סרטון ביוגרפי על רבי שלמה מולכו, ואחרי זה נדבר קצת על תורתו של רבי שלמה מולכו.
כשאני ראיתי את צפיתי בסרט בפעם הראשונה, שזה נעשה על ידי ג'וני גרוס, אז כשצפיתי בזה בפעם הראשונה, אמרתי, אולי זה קצת מוגזם, קצת הוליוודי או משהו כזה, אבל נדמה לי שזה מדויק. כלומר, היה משהו בקשר לחייו של שלמה מוחו, שזה קצת הוליוודי, קצת כמעט על-טיווי, אפשר לומר. מה? ביאליק אמר עליו, הוא קרוץ מחומר אחר, מחומר של נביאים ומשיחים, גם אם החזון לא נתקיים. וזה אומר שהדברים הכי מדהימים או מוזרים בסיפור שלו מתועדים. התיעוד קיים מפורטוגל, מאותם ימים, גם מאיטליה, שאנחנו יודעים שהדברים באמת קרו כפי שהם מתוארים בספר שלו, במכתבים שלו. אז נפרט קצת כדי להגיע לרעיון הגאולתי אצל מולכו. הוא בשנת 1521, בפברואר, הוא מקבל מינוי כבעל המשרד המזכירות שלפני בית המשפט לאירועים. כלומר, יש לו עכשיו הכנסה מובטחת ותפקיד בכיר במערכת המשפט. אבל מה שמדהים בזה, זה שהוא נולד ב-1501, אנחנו לא יודעים בדיוק, אולי 1500, 1501, 2. זאת אומרת שהוא היה בן 20 כשהוא קיבל את המנוי הזה, וכתוב בתוך כתב המנוי, השם שלו מופיע עם התואר דוקטור. ומוזכר שהוא כבר שופט בבית המשפט לאירועים. זאת אומרת שבגיל 20, אולי 19, הוא כבר היה שופט ובעל משרד של המזכיר שלפני בית המשפט. זה אומר משהו. עכשיו, הוא נולד למשפחת אנוסים. ככל שידוע לנו, בוא נגיד ככה, אנחנו לא יודעים איך הוא היה יכול לקבל חינוך יהודי בפורטוגל שבאותם ימים. וכך הוא המשיך את חייו עד גיל 19-20, נמצא בבית המשפט לאירועים, הוא מכיר את המלך, הוא מסתובב בחצר המלך, וב-1525 מגיע לחצר המלכות דוד הראובני, שטוען שהוא בא מעשרת השבטים, או מראובן גד וממנשה, ויש לו צבא יהודי, ורוצה שהמלך של פורטוגל יעזור לו לחמש את הצבא, כדי שהוא יוכל לשחרר את ארץ ישראל. אבל העניין הגדול אצל הראובני זה שהוא מגיע לליסבון בתור יהודי שרוכב על סוס בבגדים יפים ונושא דגל עברי הדיברות רשומים על הדגל. ופתאום האנוסים שפחדו להגיד שהם יהודים ושחיו בסתר רואים שאפשר להתגאות בהיותם יהודים, ומוחו בין האנשים האלה. אז מוחו, שאגב, השם שלו אז היה דיוג'ו פירז, הוא עוד לא היה שלמה מוחו, אז כשהוא רואה את הראובני, הוא ניגש להראובני, והוא אומר, תעשה לי טובה, תלמד אותי תורה. והראובני מסרב. אז מוחו בא שוב ואומר, תעשה לי טובה, תלמד אותי תורה. הראובני אומר, לא, אני לא האיש שילמד אותך תורה. ומוחו מסיק שהסיבה היא שהוא לא נימול בתור אנוס. אז הוא הולך הביתה, ערב אחד, מעל את עצמו, עובר כמה ימים של כאבים, כאבי תופת, הוא מתעלף אפילו, אבל בימים האלה הוא גם חולם את החלום הראשון שלו על יהדות ועל התורה ועל הדברים שעתידים לקרות איתו. ואז הוא חוזר להראובני, והוא אומר, אתה עכשיו יכול ללמד אותי תורה. והראובני שואל, למה? והוא אומר, עכשיו אני נימול. והראובני, שהיה פוליטיקאי יותר טוב ממולכו, הבין שברגע שיתגלה ששופט בכיר בפורטוגל מעל את עצמו, או חוזר ליהדות, גם אותו שופט וגם הוא, הראובני, שניהם יסולקו מהממלכה, וזה בדיוק מה שקרה. ובמשך השלוש שנים הבאות הוא נע ונד, אנחנו חושבים שהוא נסע דרך איטליה, בכל אופן הוא הגיע לסולוניקי, ושם הוא למד עם הרב יוסף טייטצק, שהיה מגדולי הדור, מגדולי הפוסקים, הייתה לו ישיבה
בסולוניקי, ומולכו לומד שם עם חבריו ללימודים, רבי שלמה אלקבץ והאלשך הקדוש. יש אומרים שגם רבי יוסף קארו למד שם יחד עם מולכו, למרות שאין הוכחה לטענה הזו, ומכיוון שכך יש אנשים שטוענים שרבי יוסף קארו פגש את מולכו במקום אחר. בכל אופן, שלוש שנים אחרי שהוא פגש את הראובני, מולכו מוכר בכל אירופה כדרשן, פרשן, מי שבקי בשס, במדרש, בקבלה. לא רק שהוא בקי בקבלה, בגללו שלמה אלקבץ הופך להיות מקובל. כלומר, הייתה לו אישיות ממש חריזמטית ככל הנראה. הוא עוזב את סולוניקי ומגיע לאיטליה, ושם מיד מישהו מלשין עליו, והוא נעצר, והוא מובא למשפט בפני איזה קומר או משהו כזה, והקומר שואל אותו, מה אתה עושה כאן, איך זה שאתה יהודי ומתנהג בתור יהודי, ומולכו עונה, כך לפי מה שכתוב במכתב שלו, היהדות היא דת האמת, האל היהודי הוא הקדוש ברוך הוא, והוא האל האמיתי, וזאת האמת, וזהו. והקומר משחרר אותו. אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה בראש שלו, אבל זה שהוא השתחרר, זה השפיע מאוד על הקהל שליווה אותו למשפט, שמשהו קורה כאן, האישיות הזו היא משהו. ואז הוא שם את דרכו, את פעמיו לרומא. הוא מגיע לרומא ונושא תפילה. וכך כתבתי, הדפסתי את המכתב הזה בספר, כתבי שלמה מולכו, ואני אקריא לכם מה שהוא כותב, מה שהוא עשה כשהגיע לשערי רומא. וביום החמישי לנסיעתי ראיתי המקום הרחוק, אשר הולנו למכשול על כל חטאותינו אשר חטאנו להשם אלוקינו, ולא חילינו פניו לשוב מעווננו, לשמוע בקולו ולהשכיל באמיתו. ונשאתי עיניי לשמיים ובכיתי בכי גדול על עווני ועל עוון בני עמנו, ופתחתי פי נגד שערי דמעה ואמרתי, השם צבאות, עד מתי אתה לא תרחם את ירושלים ואת ערי יהודה על כל הרעות אשר עשו הנושאים קרן בקרתא הארורה הזאת? קרתא הארורה הזאת זה העיר הארורה הזאת, כלומר רומא. להצר לנו ולזרותינו מארצנו, כי בחטאינו ובעוונות אבותינו ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו. ובעצם הדיבור, בזמן שהוא נושא את התפילה הזו, הוא מתחיל לבכות במילים שלו, עיניי כמעיין המתגבר. בכל אופן, הוא מסיים את התפילה הזו, וזה צהריים, ומגיעים לשעת בין הרביים, והוא רוצה להתפלל מנחה. אז הוא מתפלל מנחה בשדה לפני שהוא נכנס לעיר. ואז קורה משהו קצת לא רגיל. כל פעם שהוא מברך ברכה ב-18, הוא שומע בת קול מן השמיים. אז הוא אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך עולם, גואל ישראל, והוא שומע מן השמיים, והיה ירשה שעיר אויביו. הוא אומר, ברוך אתה מקבץ נדחי עמו ישראל, והוא שומע וישראל עושה חייל. ואז הוא מגיע לבוני ירושלים, ושומע לי נקם ושלם. ברכת מצמיח קרן ישועה, הוא שומע והיה אדום ירשה. כלומר, כל מה שהוא מתפלל מקבל איזה פן מעשי ומאוד ספציפי, וכך חדור באמונה, חמוש בהבטחות האלה, ונושא כבר את יעודו, הוא נכנס לרומא. הוא נכנס לגובה הראיות, לאדום, לרומא. הוא מתחפש בבגדים קרועים ובלויים, וחי חודש ימים תחת איזה גשר עם המצורעים. ובסוף החודש הוא חולם חלום נוסף. והמגיד שלו, הרבי שלו, שמדבר איתו בחלומות, אומר לו, מספר לו, שהולך להיות שיטפון ברומא, רעידת אדמה בפורטוגל, ואיזה כוכב עם זנב, כלומר, כוכב שביט
בשמיים. והוא מזהיר את האפיפיור מן השיטפון, מזהיר את המלך של פורטוגל, ידידו מן העבר, על רעידת אדמה, וגם מספר שהולך להיות איזה כוכב שביט. בשמיני לאוקטובר 1530, הנהר ברומא עלה על גדותיו ונהרגו כ10,000 איש. כעבור שלושה חודשים, בינואר, בליסבון, רעידת אדמה הרסה כשליש מן העיר ונהרגו אלפי אנשים. בעוד חצי שנה הגיע כוכב השביט הלי, שמחזוריותו לא הייתה ידועה באותה תקופה. בכל אופן, ההתגשמות, החזיונות האלה, הפכה את מולכו לנכס אסטרטגי עבור האפיפיור ועבור הבכירים בכנסייה. פתאום יש מישהו שיכול לנבא את העתיד, וגם אם לא מנבא, לפחות לפרש את הדברים שקורים. והאפיפיור נתן לו רישיון לדרוש ולפרסם את דרשותיו, וכך הוא עשה, והגיעו אנשים לשמוע אותו בבתי הכנסת, לא רק יהודים, גם נוצרים. ובינתיים, זה מה שקורה בחייו, אבל בינתיים, בעולם הגדול, המוסלמים תוקפים באירופה וכובשים שטחים באירופה, והקיסר מודאג, והמנהיגים המקומיים מודאגים ממה שהולך להיות עם האוטומנים שנכנסים לאירופה. אז מולכו ודוד הראובני רואים בזה, מסתכלים על המצב הפוליטי והאסטרטגי והגיאופוליטי ואומרים, יש פה הזדמנות. ואנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות כדי לקרב את הגאולה ולייסד צבא יהודי שיסייע לנוצרים להדוף את המוסלמים. כל זה קצת מדהים, אנחנו מדברים על 1530, באמצע האינקוויזיציה והרדיפות, ויש פה מקובל אחד שחושב במונחים פוליטיים ואסטרטגיים, זה עידן של חורבן וגירושים והמרות כפויות על היהודים, המרות דת, והיהודים חושבים שהפתרון זה להסתתר, והוא מדבר על פתרון מעבר לזה שצריכים להתפלל ולתת צדקה, שהוא מדבר ודורש על הצורך להגביר את נתינת הצדקה ואת התפילה ואת החזרה בתשובה, אבל יש גם כן צורך לנהל מסע ומתן, למצוא בני ברית ולייסד צבא ולנצל את האירועים הגיאופוליטיים. אז הוא גם מרצה וגם מדבר, אבל 500 שנה לפני הציונות הוא עשה מה שהרצל עשה, הוא פגש את האפיפיור, פגש את הקיסר וניסה לזכות בתמיכתם לפתרון הפוליטי והגיאופוליטי והאסטרטגי. אז זו הייתה תוכניתו, אבל אמרתי שהיה לו חלום כבר בהתחלה, כשהוא חזר לחיק היהדות. ובחלום הזה נגלה לו עוד משהו. תודה. אז נגלה לו עוד משהו. הוא ראה יונים שמותקפים על ידי צבאות הלאומים, והוא ניסה להציל את היונים האלה. ובניסיון שלו להציל אותם, כדור ברזל, כלומר איזה פגז, פגע בו והרג אותו. הוא קם לתחייה, אבל הוא נהרג. וזאת אומרת שהוא ידע שהניסיון שלו להציל את היהודים יוביל למותו. הוא הבין את זה. ובכל זאת הוא המשיך בדרכו. אז הוא לקח את דוד הראובני איתו ונפגשו עם הקיסר. אין לנו תיעוד מהפגישה, היו רק שלושה אנשים בחדר. הפגישה ארכה שעתיים. התיעוד הכי מימן שיש לנו אומר שהם הציעו לקיסר להקים את הצבא היהודי שילחם עם הנוצרים, ומולכו הציע או התנדב להיות, לעמוד בראש הצבא, להיות מין רמטכ"ל של צבא יהודי נוצרי להילחם במוסלמים. כל שאיפותיו של הראובני היו לחזור למזרח התיכון ולשחרר את הארץ, אז סביר להניח שגם זה עלה בפגישה.
הקיסר נבהל עם עצם ההצעה להקים צבא יהודי, עם עצם ההצעה שהאיש הזה, מוכו, ינהל את הצבא שלו, איכשהו הוא שלח את הרובני לכלא ואת מוכו לאינקוויזיציה כדי שהוא יומת. וזה מה שקרה. אוריצי גרינברג, שאנחנו נשמע עוד מעט על המשורר הזה, אוריצי גרינברג, הוא מתאר את הליכתו של מולכו למוקד כהליכה של אש אל האש בכיכר, שמולכו בעצמו היה אש. ואנחנו כבר ראינו שברגע האחרון, כשהוא עמד לפני האש, אז הגיע שליח מהקיסר והיה לו רסן בפיו, כי פחדו שבתור מקובל, מנבא, חוזה, אולי הוא יקסים את הקהל, אולי הוא ילחש משהו ויציל את עצמו, אז שמו רסן בפיו, אבל הוציאו את זה לפני האש והציעו לו במרכאות כפולות לחזור בתשובה, כלומר לבטל את תורת הגאולה שלו וכל הדרשות שלו ולחזור לנצרות. והוא אמר שאם יש דבר אחד בחייו שהוא מצטער עליו, זה שהוא חי אי פעם בתור נוצרי, ועכשיו נפשו תשוב אל בית אביה כנעוריה, כי טוב לה אז מעתה. אז אני הכרתי את הסיפור הבסיסי אז על מולכו כשהייתי צעיר וקראתי את גרץ, את ההיסטוריון. אבל אולי לא ידעתי את הפרטים, אבל הכרתי את הסיפור הפוליטי, אפשר לומר. אבל לפני כמה שנים, שלוש שנים, כשחיפשתי איזה מקור, אני כתבתי בעצמי איזה פירוש לספר איוב, שראה באיוב משל לעם ישראל, ומצאתי מקור, אמרתי, לא יכול להיות שאני המצאתי את הדבר הזה, חייב להיות מישהו אחר שאמר את זה לפניי. ואז חיפשתי ומצאתי שמולכו התייחס בספר היחיד שהוא פרסם, שנקרא אחרי זה ספר מפואר, הוא התייחס לספר איוב, למגילת איוב. אז אני חיפשתי, ובשוק אני מצאתי שהמהדורה האחרונה של ספר מפואר הוצא על ידי רבי יוסף בן ישי, שיושב עמנו כאן הערב, וחיפשתי את זה ולא מצאתי את זה בחנויות. ומכיוון שלא מצאתי את זה בחנויות, עד שמצאתי את זה בספרייה הלאומית, אמרתי, אם אי אפשר להשיג את זה, סימן שיש צורך להוציא מחדש את הספרים של מולכו. ואז קראתי את הספר מההתחלה ועד הסוף, לא רק את החלק על איוב, ונדהמתי שהדרשות היו כל כך נפלאות, כל כך יפים. זה היה כמו סימפוניה מוזיקלית, שהוא התחיל באיזה תמה, עבר לדרשה אחרת, וחשבת מה הוא עשה, הוא התחיל משהו ועזב את זה באמצע, ואין לי סיפוק נפשי כי הוא לא מסיים את הדרשה, אבל אז בסוף הוא חוזר לזה ומפתח את זה יותר, ובסוף הכל מגיע לאן שהוא רוצה שזה יגיע. זה פשוט אומנות. ואז אז גיליתי שהוא בעצמו, בשלמה צוקר, החוקר שקשור לספרייה הלאומית, גילה צילום של הטופס ספר המפואר שהיה בידיים של מולכו. ומולכו רשם באותה מהדורה תיקונים. אף אחד לא ראה את התיקונים האלה במשך מאות שנים, עד שצוקר לא זיהה אותם כתיקונים של מולכו. וגיליתי שהיו עוד טעויות שנכנסו לספר, ואם כן יש צורך באמת להוציא מהדורה מתוקנת של ספר המפואר, ואז גיליתי שהוא כתב ספרים אחרים שלא הודפסו מעולם, שכשהוא הומת היה כתב יד מונח מוכן לדפוס, אבל לא פורסם. אז החלטתי שהגיע הזמן, ברוך השם, זכינו, לקח 490 שנה כמעט, אבל הוצאנו את כל כתביו לאור. אגב, אחת מהמחלוקות הגדולות בקשר למולכו זה האם הוא ראה את עצמו כמשיח. והיה קשה מאוד להכריע. אם הוא באמת ראה את עצמו כמשיח, אם הוא דרש שהוא המשיח, ביקש שאנשים יאמינו בו, סימן שיש בעיה עם התיאולוגיה שלו, שצריכים להסתייג ממנו קצת. אנחנו רואים שגדולי הדור לא הסתייגו ממנו, ומסתבר שבכל כתביו אין לו טענה אחת לכתר המשיחות. יכול מאוד להיות שהוא חשב שהוא יהיה משיח בן יוסף, אבל הוא לא אמר את זה. ומכיוון שכך הוא לא משיח שקר, ומכיוון שכך
גדולים כמו רבי יוסף קארו, המגן אברהם, תוספות יום טוב, מסתמכים עליו בענייני הלכה. רבי יוסף קארו הושפע מאוד מהאישיות של מלכו ומדרשותיו. כחודשיים אחרי שמולכו הומת, ובל נשכח שמולכו לא הסתיר את זה שיש לו מגיד שמדבר אליו מלמעלה, איזה רבי שמגלה לו סודות, חודשיים אחרי זה, אז רבי יוסף קארו, יש לו חלום ראשון שהוא רואה את המגיד שלו, והוא מתחיל גם כן לשמוע מגיד מן השמיים שמגלה לו סודות. רבי יוסף קארו רוצה למות כמו מלכו, כך הוא מבקש. והרבי שלו, המגיד שלו, מגלה לו שקידוש השם מסוג אחר ממתין לו. זה לא קידוש השם כמו מלכו, זה כולם כשיזכירו אותו, את רבי יוסף קארו בבית המדרש, מה שיקרה, אז זה הקידוש השם שלו. אז בכל אופן הוא הושפע מאוד, וכעבור עוד כמה חודשים שוב שומעים קולות מן השמיים בחוג של רבי יוסף קארו, והפעם בליל שבועות, והקולות האלה אומרים, הגיע הזמן לעלות לארץ וללמד את התורה שלכם מן הארץ. ואז הם עוברים, מגיעים בסופו של דבר לצפת, בשביל זה, נדמה לי שזה היה זמן שזר, שאמר שבשביל זה צפת נבנתה על בסיס מולכו. בכל אופן, עכשיו השוויתי את כתביו לסימפוניה. ודרש אחד מפואר אחרי דרוש אחר. והגישה שלו לכמעט כל נושא הוא ייחודי. הוא מגלה בספרים שלו סודות על אדם וחווה, על נפש האדם, על החיים אחרי המוות. ומה שגיליתי זה שיש קו אחד, יש חוט שני שעובר דרך כל כתביו. ואי אפשר להאשים את החוקרים הקודמים שהם לא גילו את זה, כי הכתבים לא היו בפניהם, אז הם לא ראו את זה. אבל עכשיו אנחנו יכולים לדבר על תורת הגאולה של שלמה מולכו, כי הייתה לו גישה מיוחדת. אנחנו יודעים שהיו שני משיחים, לפי המסורת היו שני משיחים, משיח בן יוסף, או כפי שמולכו קורא לו, משיח בן אפרים, ומשיח בן דוד. הצאצאים או צאצאה של דוד וצאצאה של יוסף ואפרים, הם יהיו המשיחים. האם שמתם לב שהמשיחים האלה יש להם משהו מן המשותף? שניהם נולדו לגויים, מאומות העולם. מולכו שם לב, האפרים הוא בנו של אסנת, לפי הפשט אישה מצרית, ודוד כמובן הוא צאצאה של רות, המואביה. ומולכו אומר שיש סיבה שזה יקרה ככה. והסיבה היא שאנחנו היהודים בני רחמנים, והמידה שמאפיינת אותנו מבחינת המידות העליונות זה רחמים. אבל כדי להביא את הגאולה צריך גם כן להשתמש במידת הדין, בגבורה, בכוח. והמידה הזו בדרך כלל מאפיינת את אויבינו. אם אנחנו רוצים לשרוד, אנחנו צריכים, חייבים, למלא את משלתו או ברכתו של יעקב, גד גדוד יגודנו. אנחנו זקוקים לגדודים וצבאות, אם אנחנו רוצים להביא את הגאולה. אז מולכו אומר שהדין, הכוח, האכזריות, העוז, הם דברים שיכולים להחריב, אבל באיזשהו שלב הם חייבים לעבור מן האנשים הרעים בעולם, הרשעים, ולשרת את הטוב. השם הקדוש, לפי המסורת היהודית והקבלה שמאפיין את הדין, זה אלוקים. ומולכו כך הוא קורא בצורה מעניינת את פרק תהילים ממוו. בעת צרה, צרה לגויים, ירשו הרים, מתו ממלכות, אבל בשביל היהודים באותה עת, נהר פלגיו יסמכו עיר אלוקים. והפסוק הבא, אלוקים בקרבה בעל תימות, יעזרי האלוקים לפנות בוקר. אז מה הוא עושה עניין גדול מזה, שהשם הקדוש כאן זה אלוהים. על פי מלכו, אלוהים בקרבה, מציין שבעת הגאולה, כוח מידת הדין, המתבטא במזמור הזה בהמיית הרים, התמוטטות
ממלכות לא יוכל להזיק לישראל לפי שהמידה תהיה בקרבם, בידם, אלוהים בקרבה. והיא תהיה לעזר להם, כמו שכתוב, יעזריה אלוהים לפנות בוקר. ואצל מוחו הבוקר תמיד מציין את בוקר הגאולה, ונדבר על זה. וזה יוביל למצב המתואר בהמשך המזמור, שהשם צבאות עמנו משגב לנו אלוהי יעקב סלע. הרעיון שתהיה במידת הדין ברכה, כאשר היא תהיה בידי הצדיקים או בידי המשיח, מוצא הרבה ביטויים בכתביו של רבי שלמה מוחו. לדוגמה, כתוב עוז ותפארת במקדשו, בפרק תהילים אחר. עוז ותפארת במקדשו. אז הוא אומר, עוז זה מידת הדין, תפארת מידת הרחמים. יהיו במקדשו בעת הגאולה, הם ישרתו את המקדש, את הקודש, הם ישרתו אותנו, הם יהיו בידיים שלנו. אז משיח בן יוסף מקבל כוח הדין, אבל לא את הכל. בשביל זה הוא יילחם ויתנקם באויבינו, אבל גם ימות. ומשיח בן דוד ייקח את כל כוח הגבורה כדי להילחם באויבינו, והשבט הראשון שילחם איתו זה גד, גד גדוד יגודנו. וכך כתוב, אנחנו נעבור חלוצים לפני השם. הם יהיו חלוצים, מתי? לפני השם, לפני עת הרחמים. אלוקים לפני רחמים, דין לפני רחמים. לפני זה, היהודים, לפני שהיהודים יוצרים, מייסדים צבא, כשאנחנו בגלות, הכוח המלחמתי של הקדוש ברוך הוא ישן כביכול. על פי מוחו, זאת המשמעות של הפתיחה של מגילת רות. כתוב, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, וימת אלימלך איש נעמי. אז אלימלך מת. נעמי, על פי מוחו, מייצגת את עם ישראל, מייצגת אותנו. כשאנחנו בארץ ישראל, לפני שעוזבים למואב, בעלינו הוא אלי מלך. אלי, השם שלנו, מלך. הוא מלך, בכוח. הוא לוחם בעדינו. וימת אלי מלך בשדה מואב, כשהוא מגיעים לגלות, למואב, אז הכוח המלכותי, הכוח המלחמתי, כביכול מת, כביכול ישן, מה שפילוסוף יותר מודרני קרא ליקוי האלוהים. במילים של מולכו, מתחילה היה השם איש מלחמה לישראל, שהוא נעמי, והכוח שבא לוחם הקדש ברוך הוא, מלחמותיהם היא כישנה ביניהם, שאינו לוחם מלחמותם ורב ריבם כמי קדם, ואינו מתלבש בעוז בעבורם, שהוא מידת הדין, שהיא אלוהים. כמו שאמר הכתוב, הלא אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו. וכך כתוב, וימת אלימלך איש נעמי. כוח הגבורה זנח אותנו, המידה הזאת לא יוצאת עמנו בצבא, היא ישנה. אבל מי הוא הגואל במגילת רות? מי הוא הגואל במגילת רות, בבקשה? בועז. בועז, בועז. כלומר, העוז עדיין קיים בתוך הקדוש ברוך הוא. רק צריך להמתין לזמן שזה יגיע אלינו. ויש שתי דרכים שזה יגיע אלינו. אחד זה שבזכותנו, שאנחנו בזכותנו תבוא הגאולה. זה קשה מאוד לזכות בזה מבחינתנו. בין היתר בגלל הרדיפות, אבל מוחו מדגיש שיש בעיה יותר בסיסית, וזו החומריות, שאנחנו מתלבשים בחומריות, אנחנו חושבים כל הזמן על החומר ולא על הרוח, וקשה מאוד לצאת מהחשיבה הזו, במיוחד בגלות כשרודפים אותנו כל הזמן. אז אנחנו לא כל כך זוכים בזכותנו לגאולה. ובעבר גם משיחים בפוטנציה, כמו בר כוכבא, לא זכו לקבל את כל ההשראה האלוקית כדי להביא את הגאולה. העם לא היה מוכן. כל הגאולות היו בחצי הלילה, משה מכת בחורות בחצי הלילה, שמשון בעזה בחצי הלילה, ועל פי מוחו, לילה זה גלות, בוקר זה גאולה. אז מה כתוב במגילת רות? ליני הלילה והיה בבוקר, אם יגלך טוב יגל, ואם לא, וגלתיך אנוכי, חי השם. ליני הלילה, ליני השם אומר לנו, ליני בלילה, תמתינו בגלות, בסבלנות, זה קשה, אבל איכשהו תמצוא את הכוח לשרוד את הגלות, ויגיע הבוקר, והיה בבוקר, אם יגלך טוב, אם תתגלו
בגלל זכותכם, מה טוב. ואם לא, וגלתי חנוכי, יגיע הזמן ואני אגל אתכם בכל זאת. ואז נגיע לסוף הפסוק, חי השם. אז השם יוכר כחי ולא כישן. ומוכו מספר סיפור מאוד יפה שמבוסס על הזוהר, שכל לילה, בלילה זה הגלות, כל לילה מתעוררת מידת הבינה, הבינה האלוקית, כדי לגול אותנו. והמשיח גם רוצה לגול אותנו. והבינה רוצה למצוא את המשיח, כדי שהיא תוכל להשרות את הגבורה ואת הבינה בתוך המשיח. אבל כשהיא לא מצליחה להיכנס לכאן שלה, וגם סיפור מצא בית הוא דרור כאן לה, עד שהיא לא מוצאת את זה, עד שהיא לא נכנסת, היא בחוץ, וגם המשיח בחוץ. והם לא נכנסים למלכות בית דוד. וכשהציפור, הבינה, תיכנס ותמצא את המשיח, שם אז יגיע הדרור לארץ. עכשיו, כל לילה אברהם, יצחק ויעקב, שהיו נוכחים בחורבן, הם צופים והם רואים כל מה שקורה, את כל הבעיות של היהודים, והם קוראים למשיח לתורר ולהציל את היהודים. והמשיח רואה אותם, אבל כשהוא רואה את רחל מבכה על בניה, גם הוא בוכה. הוא לא יכול לתפק, גם הוא בוכה. והוא והבינה הולכים יחד לקדוש ברוך הוא, ומבקשים להביא את הגאולה. אבל מה לעשות? אנחנו לא זכינו, אנחנו לא היינו ראויים, לא היינו מוכנים, ואם הקדוש ברוך הוא יביא את הגאולה, הוא יצטרך גם להניש אותנו על עוונותינו. וזאת אומרת, כדי להציל אותנו, הוא ירוג אותנו, פחות או יותר. כלומר, זה תרתי דסתרי, לא הולך. אז הוא דוחה את הגאולה, ועד שהאומות העולם יהיו כל כך רעים שאין ברירה, או עד שאנחנו נרבה בצדקה, ואכפתיות אחד לשני, ערבות הדדית, שאנחנו נזכה. ובינתיים המשיח והבינה יוצאים למקומם ונשארים ממתינים לבוקר אחר. סיפור עצוב, אבל מוכו מצא גם נחמה שהוא ניחם את היהודים. וכתוב לדוגמה, והוא אהב מאוד לשחק עם מילים, אז כתוב, אנחנו כולנו אומרים כל בוקר באז ישיר, אמר אויב, ארדוף אשיג, אחלך שלל. וכולנו מבינים את הפשט, האויב אומר, ארדוף אתכם היהודים, אשיג אתכם, אחלק שלל את הרכוש שלכם. מלכו רוצה לדרוש את זה בצורה אחרת, הקדוש ברוך הוא אומר את זה. אמר, אויב, סימן קריאה, ארדוף אתכם, אשיג אתכם, ואחלק את רכושכם, את רכוש האויב, שלל לבניי. וכך הוא ניחם, הוא העניק תקווה. למאזינים שלו. הוא אהב מאוד לשחק עם מילים, גזרות שווה, מילה פה, מילה שם, הוא חיבר ביניהם. שירת הים כתוב יחלק שלל. גם ישעיהו אומר ככה, ואת עצומים יחלק שלל. עכשיו, ישעיהו מדבר על המשיח. אז מוכו מגיע למסקנה שיהיה יום שלל. אם זה מופיע כאן ושם, יש יום שלל, שנחלק את השלל של האויבים. אבל לפני יום השלל, והייתה עת צרה, כך כתוב בדניאל, הייתה עת צרה, מלחמת גוג ומגוג, הצרות שיגיעו אלינו, מכיוון שאנחנו לא זכינו בעצמנו בגאולה. אז הוא מוצא גזירה שווה נוספת, צרה צרה. כתוב יענך, דוד המלך אומר, יענך השם ביום צרה. כלומר, הקדוש ברוך הוא ביום צרה יענה אותנו. ואז הוא משתמש גם בפסוק הזה, יענך השם ביום צרה, השם הושיע מלך יעננו ביום קרנו. יעננו יענך, הוא משתמש בגזר, כלומר, כל פסוק מוביל לפסוק אחר, כל מילה מוביל, וכך הוא מקשר בין פרשיות התורה, שלא היינו מדמיינים שיש קשר ביניהם. מתי יושיע השם אותנו? כשהמלך יעננו, כשהוא יהיה מלך שוב, כשאנחנו נהיה כאן ונוכל לקרוא לו אלי מלך. אז הוא מתאר את הזמנים האלה בכתביו, עת צרה, יום השלל, מלחמות המשיח. על פיו הנוצרים והמוסלמים ילחמו אחד בשני,
המוסלמים ירשו את ערי הנוצרים, כך הוא מפרש, והיה אדום ירשה, והיה ירשה שעיר אויביו. אדום זה רומא, הנצרות, האויב זה האסלאם, והם אדום ירשה מהאויבים, והנוצרים והמוסלמים יגורו יחד באותם ערים אז, כאשר מגיע המשיח, יחד יסופו עמים ינגח יחדיו. הגאולה שתבוא אחרי זה יש לה שלושה שלבים, גאולה פיזית כשעם ישראל עוד לא מוכן, גאולה רוחנית, זה הזמן שדיברנו עליו כבר, גד גדוד יגודנו, צבא, אכזריות, גדודים, לחימה, אנחנו נעבור חלוצים לפני השם וקם שבט מישראל ומחץ פעתי מואב, ואחרי זה יגיע גאולה הרוחנית, השיבה של הנבואה, ואז נוכל להבין את הסודות של התורה שהשם מצא להעניק לנו בעת מתן תורה, ובסופו של דבר גם התחייה, שזה, ובפירוש שלו למזמורים בקבלת שבת, הוא מציין שיש שני מזמורים שמתחילים שירו להשם שיר חדש. מתי שירים שרים? בחתונה. מה זה החתונה? החתונה הראשונה, הגאולה הראשונה, זה כשהשם מחזיר אותנו לארץ, ואז יש איחוד של האלוקים והיהודים בארץ. והשני, האיחוד השני, זה הגוף עם הנשמה בעת התחייה. אז כדי לסכם, ברומא הנוצרית, בניהול אפיפיור, כ-30 שנה אחרי גירוש ספרד, 20 או 25 שנה, אחרי שהכריחו את יהודי פורטוגל להמיר את דתם, אחרי גירושים מנפולי ומפרובנס ורדיפות, הנה יהודי דורש בפומבי, בבתי כנסת, בתמיכת האפיפיור, שהמשיח רוצה לבוא, ושהיהודים לא נשכחו, לא הוזנחו, ובאמצעות תשובה וצדקה ויחד עם חשיבה אסטרטגית ופוליטית, נוכל לעזור למשיח לבוא. ואז היהודים יצטרכו לייסד צבאות וגדודים ולהשתמש בכוח נגד אויביהם. והוא מסיים עם ניבוי זמן שהנוצרים והמוסלמים יילחמו והמוסלמים ירשו את ערי הנוצרים והאוכלוסין יתערבבו וערי אירופה יחרבו וערי ישראל, ארץ ישראל יפריחו שוב והיהודים יתנקמו באויבים שלהם, והגאולה תהיה תמידית ושלמה. הוא מרים דגל, פשוטו כמשמעו, דגל שראינו בסרט, שהיהודים יכולים לצעוד תחת אותו דגל, אבל הוא הקדים בערך ב-500 שנה את הזמן המתאים ליהודים לצעוד תחת דגל, או מכיוון שהיהודים לא היו מוכנים, או מכיוון לדגל ולצבא, או מכיוון שהנוצרים לא היו מוכנים, או מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא היה מוכן. רוב המתגייסים והמשרתים בצהל היום לא יודעים ששלמה מוכו ניסה להקים צבא לפני 500 שנה, גם לא יודעים מי היה שלמה מוכו. ורוב הדרשנים שלנו שדורשים בבתי כנסת, לא מכירים את הדרשות הנפלאות שלו, למרות שהחידושים שלו הם נפלאים. רוב האנשים שהולכים בירושלים לא יודעים הרבה על שלמה מוכו, אבל יש לו רחוב שנקרא על שמו. ויש לשים לב שהרחוב הזה, רחוב מולכו, מוביל לרחוב ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי יוצר הגדודים. וכשאם אתה מגיע לסוף הרחוב, פינת מולכו ז'בוטינסקי, ואתה מרים את הראש, מה אתה רואה? אתה רואה את בית הנשיא. כל קרוב. אז יש בעובדה הזו לדעתי מין הצדק הפיוטי. ואם כי רבי שלמה מולכו סבל מאוד בחייו, במיוחד במותו על קידוש השם, אולי אפשר לדמיין את נשמתו כביכול מחייכת לנוכח עובדה זו. שמי שצועד בדרכו ברחוב מוכו יגיע לבית הנשיא. למנצח לבני קורח על עלמות שיר. אלוהים לנו מחסה ועוז, עזרה בצרות נמצא מאוד. על כן לא נראה בהמיר ארץ ובמות הרים בלב ימים.
יהמו יחמרו מימיו, ירעשו הרים בגאוותו סלע. נהר פלגיו יסמכו עיר אלוהים, קדוש משכנה עליון. אלוהים בקרבה, בל תימות, יעזרי האלוהים לפנות בוקר. המו גויים מתו ממלכות, נתן בקולו תמוג ארץ. אדוני צבאות עמנו מסגב לנו, אלוהי יעקב סלע. לכו חזו מפעלות אדוני אשר שם שמות בארץ. משבית מלחמות עד קצה הארץ, קשת ישבר וקיצץ חנית, עגלות ישרוף באש. הרפו הודעו, כי אני, כי אנוכי אלוהים, ארום בגויים, ארום בארץ. אדוני צבאות עמנו מסגב לנו, אלוהי יעקב סלע. קדיש. יתגדל ויתגדש שמי רבה, ועמד יברך יבטא וימליך מלכותא, ויצמח פה קנה ויקרב משיחי. בחיי חון וביום חון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה וזמן קריב, אמרו אמן. יהי שמי רב מברך לעולם, מעולם היום היה, יתברך וישתבח ויתברר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תשפחתה ונחמתה, דמירם בעמה ואמרו אמן. יהי שלום הרב במין שמיה, חיים וסבא וישועה, ונחמה ושזבה, ורפואה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום ברוממיו, הוא ברחמה ויעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אל מלא, בבקשה, תעמדו אל מלא רחם. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמת רבי שלמה בן אברהם מולכו שמסר את נפשו על קדושת השם בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתו לכן בעל הרחמים יסתירו בסתר כנפיו לעולמים ויצרו בצרור החיים את נשמתו אדוני הוא נחלתו בגן עדן מנוחתו וינוח בשלום על משכבו ויעמוד לכל ישראל זכותו ויעמוד לגורלו לקץ הימין ונאמר אמן